היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי לכן את הלוק הזה, שהוא פשוט ממש התגלמות הקיץ בעיניי, והוא משלב גם קצת מוצרים חדשים שקניתי בגרמניה, לצד מוצרים ישנים ואהובים. אז אם אני אתכן לראות איך עשיתי את הלוק הזה, במה השתמשתי וכן הלאה וכן הלאה, אז פשוט תמשיכו לצפות. אני אתחיל מהפנים ואני הולכת להתחיל מהפריימר Keep Me Matte של קטריס. בכללי אני אעשה היום שילוב של מוצרים של קטריס. אני מצטערת אם זה נשמעת כאילו אני צועקת, כי אני פשוט לא יכולה שלא להיות פה עם מעברר. לוהט היום. ואין מה לעשות, פשוט אני לא רוצה להזיע עוד לפני ששמתי את האיפור, אתם מבינות? אז כן, ועדיין ענייני המיקרופון, עד שאני לא יודעת מה, אבין מה הסיטואציה עם המיקרופון שלי, אני משתמש במיקרופון של המצלמה, וזה לא אידיאלי, סורי. אז אני אשתמש בקונסילר ובפודרה של קטריס, זה פשוט הקונסילר הנוזלי שלהם, בגוון 05, ושזה הכי בהיר לדעתי, וזאת הפודרה השקופה, שזה Mattifying Waterproof, שזה מה שאני רוצה בימים שכאלה. שמה את זה... בעיקר בזווית הפנימית של העין, אבל גם טיפה מעבר. מסביב לאף, איפה שיש לי, ולחלק גדול מהאנושות אדמומיות. במרכז הסנטר. ואת מה שנשאר אני מפזרת על החלק התחתון של הלחיים, או החלק העליון של הלסת, תלוי איך אתם מסתכלות על זה. בגלל שיש לי שם כזה נמשים, פיגמנטציה, whatever. פספסתי איזה חדשקונון. אז אני מטשטשת את זה עם המברשת הרגילה שלי תכלס, זאת המברשת של Real Techniques, הסקולפטינג ברש. ואני עושה את זה בעיקר בתפיחות, אני לא כזה מנסה למרוח את החומר, אלא לטשטש אותו איפה שהנחתי אותו ולהטמיע אותו עם האור שלי. שזה יוטיוברית שאני ממש מחבבת. קוראים לה אנט מייקאפ קורנר או משהו כזה, היא לא נטולת אכזריות או משהו, אבל היא פשוט כזה בן אדם מאוד אותנטי, והיא אמרה שהיא עשתה סרטון כזה על איזה דברים מחרפנים אותה ביוטיוברים, ומה יגרום לה כזה להפסיק לצפות בסרטונים של מישהו, ואחד הדברים שהיא אמרה זה שאנשים שמסתכלים כל הזמן על ה-viewfinder ולא על ההדשה, אמרה שזה מרגיש לה כאילו הם לא מדברים אליה, אז אני... מאוד, כאילו אני תמיד מאוד מנסה להסתכל על העדשה, אבל פשוט אני שם, ואני מנסה לראות אם אני עושה, כאילו איך אני נראית במצלמה, והיא צודקת, אני צריכה להסתכל על העדשה יותר, אז אני מנסה לעבוד על זה. ואני ישר, אחרי שאני מטשטש את העין אחת, אני לוקחת את הפודרה, וישר מקבעת, בלי לתת לזה הזדמנות להיכנס לי לקמטוטים. אני אזריז, אקבע עם אותה מברשת ואותה פודרה, את שאר האזורים שבהם שמתי את הקונסילר, ואני גם טיפה אעבור לשאר הפנים, על שאר הפנים, כדי שהטשטוש של הפודרה שאני הולכת לשים מעל, כאילו של מוצא האבקה, פשוט יעבוד טוב יותר ולא יהיה לי כתמי. אז אני הולכת להשתמש בסומק הזה של אסנס, זה בגוון 40, זה מליין כזה ישן שלהם יחסית, אבל זה סומק יחסית ניטרלי, קצת יותר ורדרד, אבל הוא עדיין מאוד ברונזי, אני מקווה שכזה אפשר לראות. אז אני הולכת להשתמש במברשת של Eco Tools Sheer Blush, שזה ממש בשביל זה, בשביל הנחה כזה יחסית כלילה של סומק, אפשר לראות שהיא מאוד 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 פלאפית, ואני הולכת בעצם להניח את זה במין C כזה בין הרקה לאיפה שאני בדרך כלל מסמיקה, אז אני הולכת ממש ממש קרוב לעין אפילו, בתנועות סיבוביות, כדי לערבב את זה. עכשיו אני יכולה, עם מה שנשאר על המברשת, גם טיפה לקרב את זה קצת יותר לגשר האף. יש לי גם פה קצת חדשקוניה, רואים את זה? אני לא בטוחה. בכל אופן, צד שני. מקווה שאפשר לראות את האפקט שזה נותן, שזה פשוט... כן, זה מין קצת ברונזי, אבל קצת ורדרד, וזה מראה כזה מין שזוף סמוק, יחסית טבעי, אבל קצת יותר מיוחד. תכלס אפשר לעשות את זה גם עם סומק שהוא ממש ממש לא ברונזי.
מה הם צועקים? טוב, אני אסגור את החלון בסדר, אוקיי. איפה הייתי? אז אפשר לעשות את, את הלוק הזה עם יותר סומק, פחות סומק, עם סומק שהוא יותר ורוד, יותר סגול, יותר כתום, וכן הלאה, והתוצאה פשוט, כן, פשוט יכולה להיות יותר צבעונית או יותר טבעית, בהתאם למה שאתם רוצות. זהו, אז אני לא הולכת לשים לא סומק בנוסף ולא ברונזר בנוסף, זה בעצם הלוק שאני הולכת עליו. ולהיילייט אני הולכת לספיילר לכם את הפלטה שאני תכף הולכת להשתמש בה על העיניים, אבל אני הולכת להשתמש בגוון טארט, שזה הגוון העליון פה, שיש לו מין ברק ורדרד סגלגל כזה. בסרטון שעשיתי, שבו אני נפטרתי מחלק מהאיפור, אני ציינתי שאני נאחזת בפלטה של ההיילייטרים הצבעוניים שלי בגלל הגוון הוורוד שבה, ואז בדקתי וראיתי שהגוון שפה הוא מאוד מאוד דומה. אז אני עכשיו הולכת לשים את זה על הפנים וככה לסגור את הפינה הזאת. אז אני עושה את זה בצורה יחסית דומה לסומק, אבל קצת יותר ממקדת את זה על האזורים הגבוהים, כלומר לא, עם הסומק הגעתי גם לכאן, ועם ההיילייט אני לא. וזה בעצם האפקט, מקווה שאפשר לראות. אני תמיד שמה ההיילייט בתנועות סיבוביות כדי לשלב את זה עם הסומק, או מה שזה לא ישש מתחת. אם אני רק אעשה את הדבר הזה, אז יהיה לי פס, ואני לא מעוניינת בפס. כאילו יש בזה טיפ טיפה נצנצים, אבל הם מאוד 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 דקים, וזה לא מפריע לי. אני אוהבת את האפקט. גם קצת על קשת קיופידס בואו, קשת השפה, אני לא יודעת. לא יודעת איך אומרים דברים בעברית, אני לא יודעת. וגם קצת על אף, בעיקר בגשר, אבל גם קצת בקצה. בזווית הפנימית של העיניים, גם עושים את זה, אבל אחרי שאני אעשה את האיפור של העיניים. אז זה פחות או יותר הפנים. כן, האמת ממש מעט מוצרים, תכלס סומק והיילייט שהוא בעצם צללית. פחות או יותר, מה אתן חושבות? אז אני לא יודעת אם שמעתן, אבל Wet n Wild כבר לא נחשבת לנטולת אכזריות, לפחות בעיניי, כי התגלה שהם מוכרים את המוצרים שלהם בסין, ובעוד שהם בעצמם לא מנסים את המוצרים אפילו בסין, בגלל שהם מייצרים שם, עדיין הממשלה הסינית יכולה לקחת כל מוצר ולבדוק אותו. אם למישהו התפתחה איזושהי תגובה אלרגית או משהו כזה, אז הממשלה יכולה לקחת על עצמה לעשות בדיקות על בעלי חיים של המוצרים שנמכרים שם. ולכן אם חברה בוחרת למכור שם, גם אם היא בעצמה לא מנסה וגם אם היא לא משלמת לממשלת סין, עדיין הנוכחות של המוצרים שם יכולה להוביל לניסויים בעצם בבעלי חיים. אז אני מפסיקה לתמוך בהם פה בערוץ שלי. הפריימר שאני משתמשת לעיניים, לפפיים, שאהוב עליי הוא שלהם, כרגע אין לי תחליף חוץ מהצללית הזאת של קיקו, שאני פחות אוהבת אותה כי היא מבריקה. אז היא לא מתאימה לי לכל לוק, נגיד היום אני הולכת לעשות משהו מאוד מט, והייתי מעדיפה להשתמש בו, אבל אני לא הולכת לעשות את זה. אז אם יש לכם מוצרים שלהם, שתדעו, אני לא הולכת לזרוק את המוצרים שלהם שיש לי, במיוחד את הפריימר, ואני אשתמש בו ביום יום שלי, אבל אני לא הולכת להמשיך לתמוך בו בערוץ, במוצר או בחברה, ואני כן אמצא איזושהי חלופה שאני אוכל להמליץ עליה. ניסיתי את של מילאני, שהוא אמור להיות מאוד דומה, ואני לא אהבתי אותו על עצמי כל כך, הוא לא היה לי מספיק עמיד, הוא לא מספיק כזה חסם את השמנוניות של האפפיים שלי, אבל אני אתקן אתכן כשאני אמצא משהו אחר. אם יש לכן המלצות לפריימרים לאפפיים, שהם מתפקדים בצורה דומה לזה של Wet n Wild, אני מאוד אשמח אם תכתבו לי בתגובות, או פריימרים אפילו מאוד מאוד שונים, אני גם אשמח אם תכתבו לי. אז אני אשתמש בגוון פה, שנקרא קריפס, ואני הולכת להשתמש במברשת של Juvia's Place, זאת מברשת 006 מהסט הסגול שלהם, ואני הולכת להניח את זה בזווית הפנימית של הכפל, בתנועות סיבוביות, עד החצי, ואין לי בעיה להגיע עם זה עד הגבה, ואין לי בעיה גם להגיע עם זה יחסית קרוב לאף. משתדלת שזה יהיה יחסית בשליש הפנימי, ואני טיפ טיפה אבנה את הגוון הזה פה. אני רוצה שזה יהיה החלק הכי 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 כהה, ממש בשקע עצמו. כמו שאתם רואות שאני פותחת את העין, אפשר לראות את זה. אז פשוט תעבדו עם עין פתוחה, ותשימו את המברשת איפה שאתן רוצות שיהיה צבע, ואז בצורה הזאת אתן יכולות להיות בטוחות שכשהעין פתוחה רואים את זה. שלום, היי.
בשביל זה אלוהים ברא את הפוני, מה לא ככה? אני הולכת להמשיך לגוון המרכזי ביותר, זה קסטרד, שזה מין סגול ורוד פוקסיה כזה, וזאת פשוט על מברשת פלאפית מאיזה סט אי-ביי, ואני שמה את זה במרכז, ובתנועות סיבוביות מטשטשת את זה. אני גם שמה את המראה שלי יחסית נמוך, ואז אני יכולה לפתוח את העין בלי שהאפאף ייכנס לתוך עצמו, בגלל המבנה של העין שלי. הגוון האחרון שאני אשתמש פה זה הגוון הוורוד שנקרא קרים, ואני משתמשת בו על מברשת של אסנס, פשוט מין מברשת טשטוש גדולה כזאת. ואת זה אני שמה ממש בקצה, ומתחילה לייצר לי צורה מוארכת, כלומר מושכת את זה לכיוון הרכה. וזה בעצם הגוון הכי בהיר שאני משתמשת בו, בדרך כלל אנחנו עושות הפוך, אני לפחות לא יודעת, בדרך כלל יש לי נטייה כזה להקהות את הזווית החיצונית, ששם יהיה הכי הרבה צל והצבע הכי עמוק, אבל הפעם אני עושה משהו קצת שונה, כי בא לי. לחלק האהוב על כולנו, אני הולכת לחתוך את האף, אני הולכת להשתמש בקונסילר של קולרפו, אני שמה קצת על גב היד, ועם מברשת שפתיים של ריל טקניקס, אני שמה קצת על צד אחד של המברשת, ואני הולכת לעשות עפעף חתוך לחלוטין, כלומר לא רק חצי, אלא כל העפעף הולך להיות חתוך, אז אני מסתכלת ישר ומסרטטת את הקו איך שאני רוצה שזה יהיה פחות או יותר כשהעין פתוחה. אני משתמשת בקצה של המברשת בשביל זה, ובתור התחלה, כמו שאתן רואות, הקו לא צריך להיות מושלם, אבל ברגע שהבנתי איפה אני רוצה שהוא יהיה, אני יכולה עכשיו עם עין עצומה קצת לנקות את זה. זאת לא המברשת המושלמת לזה, אני מודה, אבל עם זה אני עובדת היום. פה בזווית החיצונית אני תופחת עם האצבע כדי לשלב את זה עם שאר האור, וגם עכשיו אחרי שמילאתי את זה במרכז, אני לא רוצה פשוט שיהיו אזורים עם קצת יותר קונסילר, אזורים עם קצת פחות קונסילר, אבל את הקו עצמו יצרתי. על מברשת שטוחה, ולפני שאני נותנת לזה זמן לקרוס לתוך הכפל, אני הולכת להשתמש בגוון ברי מוס, כן? זה לא ברי כל כך, אבל זה גוון כזה מאוד ניטרלי, ואני הולכת להניח את זה על כל החלק שחתכתי בתפיחות פחות או יותר, וזה מה שיש מבחינת האפאף החתוך. אני הולכת לעשות משהו שכנראה בוודאות יערוס את כל העבודה הקשה שלי. אני הולכת לשים את ה-Melted Chrome Eyeliner, שזה פשוט אייליינר ורוד מנצנץ, כזה סוג של רוז גולד של אסנס שאני קניתי בגרמניה, ואני הולכת לנסות, זה פעם ראשונה שאני עושה משהו כזה, אז מצטערת אם זה לא הולך, מקסימום אני אחסה את זה קצת עם קונסילר. אני הולכת לנסות לסרטט פה פס מבריק. או, זה יותר קשה ממה שזה נראה. או, אני די טובה בזה. כמובן שעכשיו אני ארוס הכל, אבל wish me luck. צריכה לזכור לנשום גם כשאני עושה את זה. עכשיו השאלה היא אם לעשות גם צמוד לקו הריסים. טוב, אני כרגע אניח לזה. אני חושבת שאני יודעת מה אני אעשה, אבל אני אשאיר אתכן במתח בזמן שאני עושה את העין השנייה. זה הולך להיות מתח של שנייה בשבילכן ושל 10 דקות ללא נשימה בשבילי, ואני מיד אחזור. אוקיי, אז עשיתי את שני הצדדים. אני חושבת שזה יצא די קול, במיוחד שאני מסובבת את הראש וכזה הליינר הזה תופס טיפה ברק. אני הולכת ממש עם האצבע לשים טיפה מהצללית שהשתמשתי בה כהיילייט, אני הולכת לשים את זה בזווית הפנימית. בופ.
אני הולכת לשים את קרייפס, הכיוון שהשתמשתי בו בזווית הפנימית של הכפר, שקע, whatever, הפרף עליון. הולכת לשים את זה בזווית החיצונית, כמו מין ליינר. ואני הולכת למשוך אותו החוצה באותה זווית שבה הקאט קריס שלי הולך, שזה אני, זה זווית קצת שונה בכל העין, אבל אין מה לעשות, אני לא מושלמת. עם המברש של אסנס, אני טיפה מטשטשת את החלק התחתון של זה. לא שמתי עליה עוד חומר, שום דבר, רק כדי לטשטש. ועכשיו אני הולכת על הצלית הוורודה, סגולה, whatever, ששמנו במרכז השקע. ואני שמה את זה במרכז האפף התחתון. ממש כך, ועם המברש של אסנס אני טיפה מטשטשת את זה. אני שמה את קרם, whatever, בזווית הפנימית. אבל עוד לא סיימנו, לא ולא. אני לוקחת את הליינר של אסנס, ואני הולכת לעשות מין חץ כזה בזווית הפנימית. אני הולכת לייצר פס מעל הפס של הצלית שעשיתי. משהו כזה. זה מאוד, מאוד סאטל כזה בזווית החיצונית. טוב, זה הלוק של העיניים, אז אני אעשה גבות ואשים מסקרה ואני מיד שוב. אז זה הלוק של העיניים. עם המסקרה כמובן. לא הקאט קריס הכי סימטרי שיצא לי בחיים, אבל סך הכל אני מרוצה. מה אתן חושבות? אז הדבר האחרון שנשאר לעשות זה לשים אודם. אני הולכת להשתמש ב-OU של קולרפופ. זה, כותבים את זה OOUUUU, סימן קריאה, במקרה שתהיתן, וזה פשוט מין ניוד כתום. זה יותר על הצד הכתום מאשר על הצד הניוד. מצב יחסית בוהק, אני חושבת שזה כאילו בהיר, אבל עדיין נחמד, עם לוק עיניים שיחסית בהיר, אבל קצת בוהק. לא יודעת למה אני מדברת על הנושא. בכל אופן, זה מה שבחרתי. זהו, אז זה הלוק הסופי. אני לא יודעת מה הסיטואציה צייר, זה מה שזה. אני ממש אוהבת אותו, אני חושבת שהוא כזה קליל וקיצי וצבעוני, אבל לא too much משום דבר, ומצד שני הוא כן מיוחד. לא יודעת, זה מאוד אני. אז אני מאוד מקווה שנהנתן. אם נהנתן מהסרטון, תעשו לו לייק, זה תמיד מאוד עוזר לי, ותכתבו לי בתגובות מה חשבתן עליו, מה חשבתן על הסרטון, לא יודעת מה שבא לכן, תכתבו היי, אני מאוד אוהבת לקרוא את התגובות שלכן. תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.